אנחנו בסיומו של פרק ג' שעסק בנושא הדבקות בכנסת ישראל וההתקשרות של כנסת ישראל. הנשמה שלנו גדולה היא, חזקה ואדירה, חומות ברזל היא משברת, ערים וגבעות היא מפוצצת, רוחבה ומרחב אין קץ, אי אפשר לה להתכווץ, מורחת היא להתפשט על כל אלה מיליוני הנפש הישראליות שלנו, בכל דרגותיהם, בכל עליותיהם וירידותיהם, בכל הערים שעלו שמה ובכל העמקים שירדו שמה, בכל מרומי קרת שהם עומדים שם בראש מורם, בכל החורים אשר התחבאו שם, מעוצר בוז וקלון, עמל ויגון, בכולם, בכולם נשמתנו תתפשט, את כולם תחבק, את כולם תחיה ותעודד, את כולם תשיב למקום בית חיינו, מאל הקו תעופנה וחיונים אל הרובותיהם. בכל הפרק כולו, 10 סעיפים, 10 פסקאות. הנושא היה המאמץ שלנו להידבק ולהתקשר. פסקה א', כשהאדם משים את ליבו להידבק, האדם הוא לא רוצה להידבק. פסקה ב', דיבר שהאדם נקשר אל הדבק בכנסת ישראל, רוצה, אז הוא דבק. הוא דבק בצדיקים. פסקה ד' דיבר על זה, כדי להיות מוכן לקליטה, אז צריך להתאמץ ברוח ענווה. ויש צמאון שצריך להגביר אותו בפסקה ה'. ואם אתה רוצה לזכות לאור חיים באמת, אתה צריך להיות שוטה לעצמך בכנסת ישראל, ולקנות את המידות הישראליות ואת התורה. ולהרבות בתורה מצוות ולהתקשר, וצריך לזכך את עצמו. ובפסקה ט', להרחיב את האישיות שלך, להוסיף אורה וקדושה, ולהתקשר. 10 פסקאות שכולם, האדם ישראל מתאמץ להתקשר ולהידבק בכנסת ישראל. הפסקה שחותמת את הפרק, מובן מסוים היא כאילו מציגה את הצד השני. במקביל למאמצים האדירים שצריך להדגיש אותם, שלנו, של דבקות והתקשרות, כנסת ישראל מצידה גם היא מתאמצת להידבק ולהתקשר. כמיים הפנים לפנים. והרצון של כנסת ישראל להידבק בכל אחד ואחד מישראל הוא עצום. כנסת ישראל רוצה להידבק, רוצה להתקשר בכל יחיד ויחיד. זה כמו פסקה שמציגה את הצד השני ואין לנו הרבה מה לעשות, כלומר זה לא שייך לתחום העשייה שלנו, אבל זה מנחם, זה מאוד מרגש, זה נותן הרבה משמעות לכל המאמצים האדירים שתיארו. הפרק הזה תיאר מאוד עבודה, אבל אתה יודע שמהצד השני יש מישהו שגם מחפש אותך, ותר אחריך ורוצה אותך. זאת השלמה לפרק. זה אור יפה שמאיר על כל הפרק. מרגש את הכל, נותן לכל את הצד השני, המרגש והמרענן. כן, הנשמה שלנו, נשמת כנסת ישראל, היא גדולה, חזקה ואדירה. כדי להתקשר ולהידבק ראינו שצריך מאוד להתאמץ. הפרק הוא לא עסק בהמון מאמצים. אבל הנשמה, כנסת ישראל מצד עצמה, היא קלה. היא גדולה. גדולה מידת הגדולה.
זה הרצון להתפשט. אתה גדול, אז הקדוש ברוך הוא גדול, בעל חסד, לך השם הגדולה, להתפשט בכל מקום. יש גם מידת הגבורה. גבורה זה לנצח את המכשולים. גיבור, גיבור כובש את יצרו. גיבור לוחד את רוחו. חזקה. חוזק זה מבטא גבורה, להתמודד, להיאבק. לשבור את החסמים. האל הגדול, הגיבור והנורא. לך השם הגדולה, הגבורה והתפארת. זה נקרא פה אדיר. אדיר זה כמו תפארת, כמו נורא. השם אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ? מה זה אדיר? אדיר זאת אומרת שיש התבטאות בכל המישורים, בכל הנושאים. יש רצון להתפשט בכל, לשבור את מה שמפריע, להיאבק עם מה שמפריע, ויש לומר אמירה כוללת, לומר אמירה ענקית, אדיר, שהקדוש ברוך הוא מדבר, זה נורא, נורא, הכוונה, שמך נורא על כל מה שבראת, זה מה אתה אומר על כל העולם, מה אומר את כנסת ישראל? אדיר במרום השם, מקולות מים רבים, אתה יודע, אתה שומע את קולות המים הרבים, יותר מכל הקולות המים הרבים, אדיר, הקול של הקדוש ברוך הוא הרבה יותר אדיר. ממש הדיבור, העומר האלוקי הרבה יותר אדיר. כנסת ישראל היא גדולה, חזקה ואדירה. היא מלאה רצון להתפשט, להתגבר על המכשולים ולומר את האמירה שלה בכל נושא ועניין. היא לא מתכוונת לשתוק. יש לה המון, יש לה קול אדיר, קול השם בכוח, קול, קול, מתפשט לכל עבר. לכן יש פה שלושה ביטויים. חומות ברזל היא משברת, שזה כנגד מידת החוזק, הגבורה. לשבור את חומות הברזל. הרים וגבעות היא מפוצצת. אנחנו יודעים את דברי חז"ל, שעתידה בת קול להיות מפוצצת בראשי הערים. מפוצצת, הכוונה, משמיעה את קולה. פיצוץ מלפוצץ זה להשמיע את הקול. עתידה בת קול להיות מפוצצת בראשי הערים, זה לא כוונה שהיא תפוצץ את ההרים, כי הרים אין צורך לפוצץ. מה אתה מפוצץ הרים? חומות, ברזל צריך לשבור. הרים אין עניין לפוצץ, זה להשמיע קול. הרים וגבעות, קולה נשמע בכל הערים, בכל הגבעות. זה האדיר. ורחבה היא, רחב אין קץ, זה מידת הגדולה. אי אפשר לה להתכווץ. ולכן, כיוון שהיא מלאה גדולה וגבורה ואדירות ונוראות, והיא גדולה וחזקה ואדירה, אז לכן היא מצידה מתפשטת אלינו. עד שאנחנו באים אליה, היא באה אלינו. היא באה אלינו. אל מיליוני הנפש הישראליות שלנו. כן. אני לא שומע. אין לה ברירה. אני מסכים לגמרי שאין לה ברירה. לכנסת ישראל אין בחירה חופשית. לנו, זה כל הפרק שלנו, 10 פסקאות, 10 פסקאות עסקו בנו, בחירה חופשית שלנו, להתדבק. כנסת ישראל, אין לה בחירה. היא נמשכת אלינו, היא רוצה אותנו, היא נמשכת ונקשרת בנו, לא בבחירתה. ברוך השם, למזלנו הטוב.
למזלנו הטוב, הקדוש ברוך הוא לא בנה רק על הבחירה שלנו, אלא גם ברא טבע גדול שנקרא כנסת ישראל, שמחפש אותנו, שיאסוף אותנו מכל מיני מקומות נידחים. מיליונים, בכל דרגותיהם, בכל עליותיהם וירודתיהם. ראינו שלושה ביטויים, חומות ברזל, הרים וגבעות, ורוחב אין קץ. גם עכשיו, יש בכל הערים שעלו וכל העמקים, זה הכל שמתפשט לכל עבר, בכל מרומי קרת שהם עומדים שם בראש מורם, חומות, קרת זה עיר מבוצרת, בכל החורים שהתחבו שם, המאות סרבוס וקלון, מתפשטת לכל מקום, גם לחורים נידחים. את כולם תחבק. למרות שוודאי שמוטלת עלינו המון המון עבודה, כמו שכל הפרק תיאר, להידבקות והתקשרות, צריך לנחם ולעודד ולשמח ולהגיד, זה נכון שאתה עובד, תדע לך, שגם כנסת ישראל מחפשת אותך. והיא תבוא אליך. זה בא לרגש, זה בא להלהיב את הלב, זה בא לחזק את המחוזקים. זה בא לומר שלא להחליש את העובדים, אלא לומר שכנסת ישראל לא תרפה. את כולם תחבק, את כולם תחייד ותעודד, את כולם תשיב למקום בית חיינו. שלושה דברים עושה כנסת ישראל לכולם. בכולם, בכולם נשמתנו תתפשט. מה זה אומר שהנשמה מתפשטת בכולם? שלושה דברים. את כולם תחבק. מה זה משמעות של לחבק? כשמתחבקים ביחד שניים, כשיש חיבוק, יש בעצם קשר חזק, בלי חציצות, אין מחיצות, כן? שבירת המחיצות, זה נקרא חיבוקים, אין מחיצות. לצערנו הרב, כבר הרבה חודשים אנחנו לא, אנשים לא מתחבקים אחד עם השני, יש כל מיני מחיצות. הבאתי שבוע שעבר את הבן שלי לכיתה ט', אז המחנך שמחנך אותו השנה בכיתה ט', הוא חינך שני בנים שלי גם, בדיוק, גם בכיתה ט'. אמר לי, אני לא יודע איך אני מתחיל שנה ככה. מגיעים חמשושים קטנים, מה, אני לא אחבק אותם? איך אפשר לקלוט ככה? ומה יגידו הגננות? לחבק זה להתמודד עם המחיצות, זה לשבור את המחיצות. חומות ברזל היא משברת. יש כל מיני מחיצות. הוא בכלל לא מעניין אותו עם ישראל, לא מעניין אותו תורה, הוא לא מעניין אותו שבת, לא מעניין אותו מצוות. כל מיני מחיצות ברזל. מה זה חומות ברזל? מחיצת ברזל. היא שוברת. היא ממיסה, היא תגיע אליך. זה תכונת הגבורה. חומות ברזל היא משברת. את כולם תחיה ותעודד. איך מעודדים מישהו? אם אתה רוצה לעודד בן אדם, מה אתה עושה? מדבר איתו. אומר לו דברים, מעודדים. זה אדיר, זה קול, זה מפוצץ. תאמר לו דברים שירוממו אותו ויתנו לו כוח, ויתנו לו רוממות ושמחה. תחיה אותו בדיבורים, תעודד. כנסת ישראל מעודדת במסרים שלה, בדיבורים שלה. כנסת ישראל מתפשטת. למה? מה זה להתפשט? זאת אומרת שכולם נאספים. תשיב למקום בית חיינו.
כן, כמו שכולם נאספים ביחד. אין התפשטות לכולם בית חיינו. כשלא עוזבים אף אחד, שכולם מגיעים הביתה. שאין אף אחד שנשאר מחוץ לבית. אז שולחת ידיים לכל המוספת את כולם לעבור חזור הביתה. ורחבה היא מרחב אין קץ. היא תמצא את הנידחים הכי הכי רחוקים ותחזיר אותם הביתה. איך היא תחזיר? היא תחזיר. סוס תסיס ותגיע להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. משמח ציון בבניה. היא אוספת, אוספת את כולם. יש כאלה שנאספים במודעות, ויש כאלה שלא. מי אלה כאב תעופנה? כשהעננים שתים בשמיים, זה לא במודעות. העננים אין להם מושג שהרוח נושבת בהם, ולאט לאט הם מתכנסים ומתקבצים. הם לא יודעים, הם לא מבינים איך הם יתגלגלו לו פה בכלל. משיב הרוח. יונה, יש לה תכונה מאוד מיוחדת. היא תמיד נמשכת הביתה. זה יצור מיוחד, היונה. הם משתמשים בזה, לדואר. כי אתה יודע, אתה יכול לקחת איתך יונה, אנשים היו נגיד נוסעים לרחוק, לוקחים איתם כמה יונים, ואז שולחים מכתבים, ואתה יודע שיונה תחזור הביתה, ככה מכתבים מגיעים. זה דואר. אז זה מודעות. היא יודעת, יונים על הרובותיהם. את כולם. אלה שיש להם יותר מודעות, ואלה שפחות מודעות. אלה שיודעים שזה הבית שלהם, ויש כאלה שלא יודעים שזה הבית שלהם, אבל הם יגלו שזה הבית שלהם. זאת אומרת שיש פה פסקה שהיא בעצם מאזנת, או מציגה את הצד השני, ומרגשת, ונותנת איזה הערה, על לעומת, או במקביל, לכל העשייה המרובה שלנו, להידבק, צריך לדעת שכנסת ישראל גם בצידה, בוודאי פועלת הרבה מאוד, בגדולה, בגבורה ובאדירות. גדולה, חזקה ואדירה. זה מוביל אותנו לנושא הבא, כי הפסיף י' א', משהו חידש, שהנשמה, נשמת כנסת ישראל, היא רוצה לחבק את כולם, גם אלה שנמצאים במקומות מאוד רחוקים. זאת אומרת שהיא אוהבת. כנסת ישראל אוהבת את בניה, גם אלה שממש ממש כמו עננים, כמו אלה שמנותקים, שנמצאים בירידות, בעמקים, בחורים, בקום, הלכו לאיבוד. זאת אומרת, הסוף של פרק ג' שמתאר כל כך את האהבה, ללא תנאים, שכנסת ישראל אוהבת את בניה, מעורר אותנו לעוד מדרגה. מדרגת אהבת ישראל. תראה, כנסת ישראל אוהבת את הבנים שלה. תראה מה היא לא עושה בשבילם, כי איך היא מתפשטת אליהם. והיא שוברת חומות ברזל בשבילה, מה היא לא עושה בשביל להגיע אליהם. תראה איזה אהבה אדירה יש לה. אהבה שאין לה... אהבת חינם. אהבת חינם. שאינה תלויה בדבר. אז זה קורה לנו להיות כאלה גם כן, עם כנסת ישראל כזאת. גם אתם, כולנו צריכים להיות כאלו. זאת אומרת, אהבת ישראל היא המשימה הבאה. אהבת ישראל, כשאנחנו באים להיכנס לנושא של אהבת ישראל, אנחנו צריכים לחלק את הדיון לכמה חלקים. החלק הראשון, מה מצופה מאיתנו בעצם? מה זה נקרא לעבוד על אהבת ישראל? מה מוטל עלינו? שתיים, זה הקשיים. יש המון קשיים באהבת ישראל. יש הרבה הרבה קושיות והתמודדויות באהבת ישראל. יש בתוכנו גם שנאה, מה עושים עם השנאה?
מה תפקידה, כל ההתמודדויות של אהבת ישראל. ואנחנו צריכים גם איך לשים לב, איך אפשר לפתח ולהרחיב את אהבת ישראל. יש כל מיני דברים שאפשר איתם להגדיל את אהבת ישראל, לעודד את אהבת ישראל. אז אם כן, ההתחלה זה קודם כל להבין מה זאת המשימה של אהבת ישראל, אחר כך ההתמודדויות, האתגרים, שלוש, איך אפשר להרחיב, לעודד, לקדם, לעורר מוטיבציה, כל מיני דברים טובים שיכולים להגביר אהבת ישראל בקרבנו. אהבת ישראל זאת מצווה. ולכאורה, למה צריך מצווה? הרי בכל עם, האנשים אוהבים את העם שלהם. יש תכונה שנקראת פטריוטיות, שכל אדם אוהב את העם שלו, את בני עמו. הראיה שכשיש מלחמה או משחק כדורגל בינלאומי, אז אדם הוא בעד המדינה שלו, והוא אוטומטית הוא בעד מי? בעד העם שלי. זה טבעי. זו תכונה מאוד חזקה וטבעית, שכל אדם אוהב את המשפחה שלו, אוהב את השבט שלו, אוהב את העם שלו. זה הבית שלי, זה המולדת שלי, זה העם שלי. אין פה יותר מדי מה... זה טבעי לגמרי. אז מה זה אהבת ישראל? זה לא חידוש כזה גדול, יש בכל מקום בעולם אהבה. במובן מסוים, זה נכון, שזה קיים גם אצלנו, וזה בחינת דרך ארץ שקדמה לתורה. זאת אומרת, יש רובד של אהבת ישראל שהוא לא תורה, הוא לא מצווה. הוא רובד דרך ארץ. דרך ארץ סתם, טבעי, פשוט. אבל אתה רואה שיש מצווה. זאת אומרת שיש עוד רובד. שיש גם תורה בנושא הזה. את הרובד הדרך ארץ של אהבת ישראל, בסדר גמור, כמו כל שמצאנו בכל עם ולשון, אבל למה יש מצווה? סימן שיש פה עוד קומה. וזה הנושא שאנחנו עסוקים בזה עכשיו. מהי קומת התורה? מהי קומת המצווה שבאה, שמתבררת כאן, שנוצרת, שהיא לא דרך ארץ הטבעית, אלא יש משהו מיוחד בישראל. זאת אומרת שיש פה עבודה. אמרת מצווה, אמרת עבודה. מצוות זה לעבוד. זה לא דרך ארץ, דרך ארץ זה טבעי, זה בסדר, לא מתרגשים מזה, זה ככה צריך להיות. אם אתה אומר מצווה, זאת אומרת שיש פה עבודה, אבל מה עבודה פה? מה עבודה? אני אוהב את העם שלי, מה יותר פשוט? אתה לא מסתבך יותר מדי, למה מה עבוד על זה? אני טבעי לי, אני אוהב את העם שלי. כן. לכלל האומה? לא לכלל האומה, כאילו, עם ישראל לא אוהב את העם שלו, אבל הוא גם דואג לגויים. כן, אבל עכשיו זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו עכשיו זה עצם האהבה שאתה אוהב את ישראל עכשיו. אתה מדבר על עוד נושא. לא, זה מיוחד. נכון, אבל אנחנו רוצים לעסוק בעצם האהבה עצמה. לא רק מצד מה שאתה אומר עכשיו, של ישראל ומות העולם. אלא אם, במאיזה מובן, על מה יש לי לעבוד? באהבה שלי בתוך עם ישראל עצמה, באיזה מובן יש פה מצווה? זאת אומרת, מה חסר לי או מה אני צריך להוסיף? על מה אני צריך לעבוד מעבר לדרך ארץ של כל אדם, אוהב את העם שלו, ואת המשפחה שלו ואת החברים שלו, וזה זה העם שלי. אז זה בעצם שאלת העבודה. כשאתה אומר עבודה ואתה אומר מצווה, אמרת בעצם... תורה. דברים שהם טבעיים, שהם דרך ארץ, אז לא צריך יותר מדי להתפלפל וללמוד. זה טבעי, זה דרך ארץ. משהו מצווה, משהו עבודה, צריך ללמוד. כל המצוות, ברגע שאיזה מצווה, צריך ללמוד. יש צדקה שהיא בבחינה דרך ארץ, ואז אין מה ללמוד. אתה רואה מישהו, אני, אתה נותן לו צדקה. למה? ברור, מה? כמו כל אדם בעולם.
אבל יש צדקה שהיא מצווה. שלחוץ, אתה צריך שלחוץ צדקה. זה כבר מצד המצווה, צריך להבין מה זה בונה. יש תורה, צריך ללמוד את זה. זה מה שכותב הרב בכותרת לפרק ד'. אהבת ישראל, העבודה, יש פה עבודה, שנקראת סנגוריה. סנגוריה זה להיות תמיד אוהב, להיות בצד של האוהבים. על כלל ישראל ועל הפרטים, איננה רק עבודה הרגשית לבדה. עבודה הרגשית זה בחינת דרך הארץ. כשאדם מפתח את הרגש שלו, יש המון דרכים. אם אדם ישיר כל היום שירים על העם שלו, על המולדת שלו, אז הוא יהיה פטריוט. זה רגש. אם אדם יראה כל הזמן סרטים על תולדות מלחמות ישראל, אז הוא יהיה פטריוט. אבל זה נכון גם בעמים אחרים. זה לעורר את הרגש, וזה נחמד, זה דרך ארץ. אדם יכול לקרוא מלא ספרים על ההיסטוריה של עם ישראל, ולהתעניין, וזה כל הזמן, זה רגש. זה יפה, זה דרך ארץ. אבל זה לא מצווה, זה לא התורה. איפה פה הישראל, איפה פה מצווה? זה אומר הרב, לכן צריך לברר שזה מקצוע גדול בתורה. מקצוע גדול בתורה. הביטוי מקצוע גדול בתורה נאמר על דיני ממונות. אז הרב משווה את אהבת ישראל לחושן משפט, לדיני ממונות. אולי זה בעצם אותו דבר. שבעצם כל חושן משפט, בהרבה מובנים זה סוגיות של אהבת ישראל. זה מקצוע גדול בתורה, וחוכמה עמוקה ורחבה, זה אפילו עוד יותר מ... חושן משפט. זה קשור לסדר קודשי. זה משהו עוד יותר עליון. חוכמה עמוקה ורחבה. זה דברים, יש המון מה ללמוד בזה. נגלה ונסתר. רבת ענפים. שכולם צומחים ויונקים מלשד טל אור תורת חסד. זאת אומרת, יש פה תורה שלמה. שצריך ללמוד אותה. זה לא רק דרך ארץ. זה תורה. תורה, יש פה עבודה, יש פה הלכה, יש פה נגלה, יש פה נסתר, יש פה פנימיות של העולם ומלואו. זאת אומרת, אהבת ישראל זאת מצווה, זה התרחשות של עבודה, זה צריך ללמוד הרבה. זה המבוא לפרק ד', כלומר, פרק ד' בא לומר לך, אנחנו עכשיו באים לעסוק לא באינסטינקט הטבעי, של דרך ארץ שאדם אוהב את העם שלו, אנחנו באים לעסוק בסוגיה הזאת, של מתוך התורה, מה התורה אומרת בנושא הזה. טוב, בשורות טובות לכולם, ישועות ונחמות.